אין חמוץ מתוק. יש חמוץ ויש מתוק, אין חמוץ מתוק. מה שמתוק קצת חמוץ ומה שחמוץ קצת מתוק, פשוט לא באותם אחוזים. הכתום זה איזה משהו טרופי והוורוד זה תות ואין קוקטייל שהוא חמוץ ומתוק בדיוק באותה כמות. מה אני אגיד לך? לפעמים יוצאים לא מרוצים. אותי אמא לימדה בגיל קטן שלפעמים עושים דברים שלא רוצים, קצת כמו עכשיו. למלצר אותך מרגיש לי הדבר הכי נורא בעולם, את קשת הבנה. ומבולבלת גם וטרחנית, ואני יכולה להגיד לך שחד משמעית עם מה שלא הורג מחשל, איתך לא בטוחה מה תהיה התוצאה מבין השתיים. והנה אני מבזבזת את השנים היפות שלי שהכל עוד עומד ואין לי גלי חום ומסבירה לך שוורוד זה מתוק וחמוץ לכתום כי אני בגילי כמו כולם עובדת כדי למלא את הזמן ואת בדיוק כמוני עובדת גם ושתינו מתרפקות על רגעים קטנים של אושר שהם רק בסדר בהווה ומדהימים בדיעבד כמו לשבת באיזה מסעדה עם וייב נחמד ולתת קצת לאנשים לעבוד בשבילך ולכן אני מבינה את הקונפליקט לא צריך להתבלבל זה שאין חמוץ מתוק זה סופר מתסכל ואני אגיד לך ככה כל האמת בפנים זה הזמן להפנים אין סיכוי שתקבלי היום מה שרצית. החוויה מראש לא תהיה מה שציפית במיוחד אם ציפית והקוקטייל שלא תקבלי זה סמלי. זה סופר קריטי ואני אגיד לך יותר מזה גם אני לא קיבלתי מה שרציתי. אני חשבתי עיר גדולה אנשים גדולים חיים מלאים ברגשות ואני לא מרגישה אני מרגישה רק טיפשה שאני משלה את עצמי שיש מאחורי הסיפור איזשהו קסם. אם להיות כנה אני בעצם בלופ בלתי נגמר של חרדה כלכלית וחיים חברתיים חסרי תכלית כאילו שאני באיזה סיטקום באיזה תוכנית ואם הייתה היא בטוח הייתה סופר משעממת אני כולי בלגן מוזנחת ומגושמת אין לי שום דבר חכם להגיד בהתחשב בנסיבות כי אני בזמן האחרון רק למדתי לייצר הדחקה בשכבות אני רודפת אחרי שגרה ומתפללת לריגושים החיים שלי עם קוקטייל לא מגעיל אבל בטוח לא טעים עזבתי את הבית ואני מתגעגעת להורים למקום שבו התחושות יותר קשות והימים יותר קלים ואין שום נחמה בקוקטיילים, הם כולם פושרים ולא מעוררים בך שום תחושה חריגה. גם אני לא מצאתי את הקוקטייל שנועד במיוחד בשבילי, ואפילו שאני צעירה ואפשר גם בלי, הייתי יותר משמחה למצוא את האחד. ואם זה היה, זה בטוח היה סופר מיוחד, ואני מאחלת לך את אותו דבר בדיוק, כי בואי נהיה כנות, אם הייתה לנו זוגיות, אני לא הייתי חושבת על כלים בכיור עכשיו, ואת לא היית חושבת על קוקטיילים מיותרים. היית מבינה שהמטרה היא להגיע למצב שאתם שיכורים, אז חמוץ או מתוק, העיקר שיהיה לזה טעם. וגם ככה הוא סובייקטיבי. אם חמוץ מתוק זה מה שאת מכוונת, אולי תגיעי מראש מקווננת שאת הולכת לקבל בדיוק מה שחיפשת. הכל פסיכולוגי והמאבק הוא עם עצמנו בעצם. תקבעי את הנתונים של עצמך. חמוץ מתוק יכול להיות חמוץ מתוק בשבילך.